הקודם, אני מקפלת אותה. 3 אני ממשיכה את הקיפול. גליידינג טרי אני ממשיכה את הקיפול. ואני יוצרת לטריפל סנטר ומקפלת את הרגל ומניחה אותה על כפל הירך שלי, אזור הבטן התחתונה. כן? מניחה את זה. ואז אני עוברת אל העקב, מקפלת אותו, חוזת אותו ומקפלת את הרגל עוד פעם. כן? ומחזיקה את העקב. זה לגמרי עקב. כן, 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 זה מפורסם. פעם ראשונה. אוקיי? אז פה אני בטריפל סנטר, אני עסקה פה לרעיון. אחרי שהחזקתי את העקב, במשך לפחות 3 נשימות, חפנתי אותו טוב טוב. לפחות 3 נשימות, אני עוברת ללחיצה על נקודה במרכז הכללית של כף הרגל, שנקראת סולר פלקסוס, אני תכף אראה את הנקודה. אני לוחצת עליה כמה נשימות. לצאת מפה, בכדי לצאת מפה, אני חוזרת עם היד מאיפה שבאתי, אני הולכת, מעבירה משקל קדימה,